על קו הטלפון נמצא מיודענו פרופסור שלמה אהרונסון. פרופסור אהרונסון, בוקר טוב לך, שבת שלום, חג שמח. האם אתה שומע אותנו? פרופסור אהרונסון, האם אתה איתנו? בוקר טוב יצחק, אני לא שומע אותך ממש, כדי להגיב על השאגה האטומית של העכבר הצפון קוריאני. בסדר, אני חבל, רגע, פרופסור אהרונסון, אתה שומע אותי כעת טוב? עכשיו טוב. או זהו, מפני שיש לי כמה וכמה שאלות, אני לא יודע אם העכבר הצפון קוריאני הוא כל כך... הוא עכבר אטומי, זה הדבר. זהו, זה הסיפור. אז אני בדיוק סיפרתי למאזינים על קריקטורה שהופיעה הבוקר בגרדיאן, זה שבמנהל להגנת המולדת בארצות הברית יש כל מיני מזיקים, אז מזמינים איש של החברה שלוחמת במזיקים, והוא מסביר לאיש להגנת המולדת, בצד עומד עכבר קטן עם זקן, הוא אומר לו זה עכבר קיצוני, הכוונה היא כמובן לרדיקלים האסלאמיים, ואי אפשר להיפטר מהם. זוהי קריקטורה שעוד תעשה הרבה רעש, כי אני לא חושב שיעברו עליה לסדר היום, אבל אם העכבר הוא צפון קוריאני, כמו שאמרת, הוא אטומי. ואני לא חושב שארצות הברית לגמרי נקייה ממה שקורה כאן. למה הם היו צריכים לשלוח את המפציצים האלה ולגרות את הצפון קוריאנים? מכיוון שהם מחויבים כלפי דרום קוריאה, כל האמינות שלהם בתור מעצמת החסות של בנות בריתה של ארצות הברית בכל האזור הזה, היא מונחת לכאורה על כף המאזניים. לא יעלה על הדעת לזנוח את בת בריתה הקרובה של ארצות הברית. אז אם כך אני רוצה להעיר הערה, אני אתווכח איתך פרופסור אהרונסון, ואני אומר לך כך. ג'ונג אנג דיילי, שהוא היומון הדרום קוריאני באנגלית, הבוקר אומר, שלחו את המפציצים האלה, ולאחר מכן הבחור ההוא שם, קים ג'ונג אום בן ה-30, התחיל להשתולל. זאת אומרת שהדרום קוריאנים עצמם לא לגמרי בטוחים שזה היה מעשה חכם. כשהנסיעה רק עכשיו התחילה, כשנשיא סין רק עכשיו התחיל לכהן, כשהוא עצמו קים ג'ונג אום, אף אחד לא יודע מה הוא רוצה, וכשצ'אק הייגל, שר ההגנה של ארצות הברית, גם הוא חדש בתפקידו. אז איך עושים דבר כזה? לא, מאוד יכול להיות שהצפון קוריאנים רואים את ארצות הברית כמעצמת על בנסיגה, שיש לה צרות כלכליות מבית, שהיא לא יכולה להרשות לעצמה לקיים את תקציב הביטחון הקודם שלה, שהיא נסוגה מעיראק בזמנו והולכת לסגת מאפגניסטן וכיוצא באלה. פירוש הדבר הוא שיש פה מבחן של רצון, מבחן של אמינות, שבו משחקת הפצצה הצפון קוריאנית את התפקיד שלה, והדבר לא ייתכן שיעבור ללא תגובה אמריקאית, או שיש חסות אמריקאית על דרום קוריאה משגשגת והפורחת, שהיא כולה אלטרנטיבה לצפון קוריאה. אבל פרופסור אהרונסון, אתה לא עונה על השאלה שלי. האם ייתכן, בוא אני אעמיד אותה בצורה הרבה יותר בוטה. האם ייתכן שבתוך ארצות הברית מתנהל בלגן? האם ייתכן, הרי צ'אק הייגל בקושי רב עבר את המינוי שלו למזכיר ההגנה, ואחת הטענות המרכזיות הייתה שהוא לא אדם מבריק. אז אם הוא קיבל את ההחלטה לשלוח את ה-B2 לתמרוני יום בדרום קוריאה, האם יכול להיות שההחלטה הזאת הייתה פשוט החלטה, נגיד בעדינות, לא חכמה? לא, אפשר לומר שזאת הייתה החלטה אוטומטית אמריקאית צפויה, לא להניח לצפון קוריאנים לטרטר את דרום קוריאה בעזרת איומים גרעיניים, ומתוך הנחה שהענק האמריקאי הוא נמר של נייר. הרי כל האמינות של ארצות הברית, ולא רק כלפי דרום קוריאה, שהיא אכן האלטרנטיבה לצפון קוריאה, מונחת כאן על כף המאזניים, אלא מה עם יפן? מה עם כל בנות בריתה של ארצות הברית באזור הזה? אז אני אחזור על מה שאמרתי בבוקר לפני שעה בשיחה עם פרופסור גלבוע. ה-Christian Science Monitor, עיתון רציני ביותר שמופיע בארצות הברית, שואל בעמוד השער, ומה אם הוא לא מבלף? תראה, הרי בסופו של דבר זה מבחן של רצון, ומבחן שמטרתו בין היתר להוקיע את צפון קוריאה, כאילו האיומים שלהם איומי סרק
וזה בדיוק מה שהם. במילים אחרות, אתה הולך לשחק את המשחק שלהם, אתה בלחץ של כל המאות אלפים האלה שמפגינים שם עם הדגלים וניסויי הפצצה האטומית הצפון קוריאנית, אתה הולך להתקפל? מה זה יעשה בחלקים אחרים של העולם? או לא משנה צ'אק הייגל או לא צ'אק הייגל, ישנו פנטגון וישנה ארצות הברית כמעצמת על, וההתגרות בה לא ייתכן שהיא לא תעבור ללא תגובה, נקודה. אבל אתה יודע, אני צוחק פרופסור אהרונסון, מפני שנכתב פעם ספר נפלא שנקרא תותחי אוגוסט על ידי ברברה טוכמן, והיא מספרת... אוגוסט 1914. כן, המקור זה, לא משנה. ושם היא מתארת את כל המהלכים שהוליכו לפרוץ מלחמת העולם הראשונה, וזה בדיוק מה שאתה אומר עכשיו. לא, מה שאני אומר הוא שיש הבדל עצום בין המצב שבו כל מדינות אירופה, כל המעצמות הגדולות של התקופה ההיא, עמדו אחת מול השנייה, לטשו עיניים זוהמות אחת אל השנייה, ואז גרמניה חשבה שהגיע הזמן להשתלט על אירופה. זאת אומרת, זה לא היה איזה פיצוץ מקרי שאף אחד לא רצה בו. היה מי שרצה בו וחשב שזה הזמן להילחם באויביה של גרמניה, וזאת הייתה גרמניה. טוב. ופה יש עכבר אטומי, נכון, שמאיים על מעצמת העל האמריקאית, בשעה שצוללת גרעינית אמריקאית אחת חמושה ב-48 טילי טריידנט, בעלי ראשי חץ מתפצלים, אחת צוללת. אני לא מדבר על המחצים. זה הכל נכון, אבל פרופסור אהרונסון, מישהו צריך לקבל החלטה, והמישהו הזה זה המפקד העליון, והמפקד העליון הוא נשיא ארצות הברית. ודאי. ומה תעשה אז סין? אפשר לחתום על זה? מה תעשה רוסיה? אפשר לחתום על זה? זה משחק באש. תראה, המשחק באש הוא של העכבר הצפון קוריאני, והוא מתגרה במי שיכול למחוק את צפון קוריאה בתוך דקה. אין העכבר הצפון קוריאני הזה, אסור לו להכתיב לארצות הברית את מעמדה בעולם. יתר על כן, לאותו עכבר צפון קוריאני ישנו קשר עם איראן, ואותו עכבר מספק לאיראן טילים וטכנולוגיה גרעינית. אי אפשר לעבור על זה לסדר היום. עכשיו נזכרים? היו צריכים להגיע למצב כזה? עכשיו הם נזכרים? תראה, האיומים המשונים של צפון קוריאה לתקוף בסיסים אמריקאים ואת ארצות הברית עצמה, אם אתה עובר על זה בשתיקה, אז אתה נחשב בעצמך לעכבר. אבל עברו על זה בשתיקה עד עכשיו. הם צוחקים מכולם, הם עושים ניסויים אטומיים. הם לא צוחקים, הם מדברים, הם אומרים שהם יפגעו בארצות הברית, בשעה שצוללת גרעינית אמריקאית אחת הנקודה עוברה, בסדר. בסדר, פרופסור אהרונסון, אני לא יודע, הבעיה היא שכמו שאומרים הרוסים וכמו שחוששים אנליסטים, שזה יצא מכלל שליטה, כבר מלחמות פרצו בצורה הזאת. זאת הבעיה. יצא מכלל שליטה באותו רגע שצפון קוריאה תשחק בעצם קיומה. וזה משחק של איומים שבעידן האטומי הוא לא חדש, היו כאן דברים מעולם. בוא נניח אלא שבמשבר הטילים בקובה, מי שעמד מול ארצות הברית הייתה לא פחות ולא יותר מאשר מעצמת העל הגרעינית המימנית הסובייטית. פה מדובר בעכבר צורח. טוב, בואו נקווה שהכל יעבור בשלום. אני רק רוצה לציין לפי תומי שבמשבר הטילים הקובני באוקטובר 1962, כן, אבל שם הייתה ברית המועצות הרבה יותר מזה, היה חרושצ'וב וקנדי, שניהם עברו את הניסיון של מלחמת העולם השנייה, וכאן לצווחות של העכבר הצפון קוריאני, אבל אסור לעבור על זה לסדר היום, בשום אופן לא. ומהצד השני, אותו עכבר אטומי צפון קוריאני הוא הספק של טכנולוגיה גרעינית לאחרים ובייחוד לאיראן. ולכן יש פה קשר איראני מובהק, וארצות הברית חייבת לנהוג כמעצמת על שיש לה בני ברית כולל אנחנו. טוב, אני חושב שאנחנו מיצינו את הנושא בשלב הזה. בסדר, את נושא העכברים מיצינו. אני לא, בניגוד אליך, פרופסור אהרונסון, אני לא חש התפעלות גדולה מההתנהלות של ארצות הברית עד עכשיו. הדור שלנו עדיין חי בתקופה של המלחמה הקרה,
שהעולם עמד על סיפה של מלחמה גרעינית בין שתי מעצמות על. נכון, נכון. אנשים, הסטודנטים שלי, לא יודעים מה זאת פצצת מימן, שמסוגלת לחסל את אחת, שמסוגלת לחסל את כל צפון קוריאה. טוב, הדור שלנו חי בעולם שלא יודע מה זה טמפרטורות של 200 מיליון מעלות, של פצצת אטום. פרופסור אהרונסון, בוא נניח לזוועות האלה, אנחנו בפסח עכשיו. בוא נעבור לזוועות אחרות, יש לי בשבילך מלוא החופן. רק תגדיל את קולך, איציק. אני משתדל, להרביר את קולי. עכשיו אתה יותר טוב. בסדר.